תקשיבי, אנחנו צריכים לעשות איזה מיני פוס קטן למה שקורה בשנה החדשה. תכלס, יש משהו שאת באמת מתאימה לו, משהו שאנחנו רוצים אותו מהיום ראשון, ועליו צריך להתרכז, וזה ויקטוריה סיקרט. וואי וואי. יש עוד מעט את התצוגה השנתית. יצרו איתנו קשר, הם אמרו שהם רוצים. כן, כן. אם יש משהו שאני מעריצה, זה את השואו של ויקטוריה סיקרט. אין דבר כזה. בחורות חזקות, כן יש להם סיי, הם לא רק סתם הולכות ומסתובבות. בלבוש מינימלי. זה ניו יורק, כאילו בלי אף אחד. ויש גם את טוקיו. טוקיו זה הכי. כי כולם מלוכסנים כמעט. שם זה מה שיעבוד. האמת שאני מתה להיות בטוקיו, ברמות. כל האופנה והאנשים, המנטליות, זה מה שמאוד מעניין אותי, המזרח בכלל. כאילו, הלונדון, הצ'יפסים הקטנים האלה, שיימנו את זה. עכשיו זה צריך להיות גדול. יואו, איזה לחץ. תנוחי, זה לגמרי השנה שלך. מי ייתן, ואולי אני באמת אצעד על מסלול של המלכיות של ויקטוריה. נראה לי שאנחנו הולכים לקבור השנה, ואני אהיה פה במקומך. ברור. שמעת? ביי, ראש.